מה קורה כולם, ואנחנו בעוד סרטון של בום קלאש. אז אם אתם יכולים תנו לנו בלייק ובסאב ותלחצו על כפתור הבאמון כדי לקבל התראות כל פעם שיוצא סרטון חדש. אז בואו נתחיל. טוב, אז עכשיו אנחנו בעצם נעשה פתיחת תיבות. פתיחת תיבות לא כל כך גדולה, עוד כמה שבועות תהיה לנו קצת יותר גדולה, אתם יודעים, קטנטונית כזאתי. אז עכשיו אנחנו נעשה פתיחת תיבות ואחר כך יש לנו הפתעה מיוחדת, אז תחכו, פשוט הפתעה מטורפת. טוב, אז בואו נתחיל בפתיחת תיבות פה. אוקיי, אנחנו רק ניכנס פה, אני חייב להקליט פשוט. אוקיי, בואו ניכנס. אנחנו נכנסים פה. אז קוראים לחבר שלי תומר, והוא נתן לי את המשתמש רק לעכשיו. אוקיי, אז בואו נפתח פה פרי צ'סט. אני מציע לזה לג'נדרי. טוב, של הפתחות לא, זבל. בואו נראה עוד פרי צ'סט, גם אין כלום. טוב, אז עכשיו בואו נפתח פה את המג'יקל. אני לא פותח אפיק, נפתח את שתי המג'יקל ואחר כך אפיק. טוב, אז אנחנו פותחים גולד, הוג ריידר, 13 סקלטונס, 3 ויזארדום, 5 מוסקטיר וספר גובלינס ובטל רם וויץ'. טוב, לא יצא פה לג'נדרי. בואו נפתח פה את המג'יקל שנייה. גולד, איי ספיריט, זאפ, פייר ספיריט, בומבר, אין פה לג'נדרי, דארט גובלין וג'יינט ולייטינג. טוב, תיבות חרא. בואו נפתח פה עכשיו את האפיק. לא יצא פה איזה אפיק טוב. אני מזכיר לכם, אני אומר שאסור לו לקבל דלוג בעצם לג'נדרי צ'סט, כי לחבר שלי יש דלוג בשתיים והוא שוחט אותי אם אני מוציא דלוג. אז באמת, אני מצטער מאוד תומר אם אני מוציא לך דלוג. אוקיי, אתם מוכנים? בואו נפתח את זה. לא, סליחה תומר, פשוט סליחה, לא מאמין. טוב, עכשיו אני הולך לקבל מכות אחרי הסרטון הזה. טוב, אז עכשיו בואו נלך להפתעה המיוחדת שלנו אצלי בשחקן. טוב, אז ההפתעה המיוחדת הזאת היא בעצם נמצאת לי בחנות. אז בואו ניגש לראות אותה, אתם מוכנים? אוקיי, אנחנו עכשיו ניגשים לראות אותה. אני מצלם את זה רק. אוקיי, קלאש רויאל בי, וכן חברים, את הניו של הדלוג ויבוא לעשות לכם דק עם הנייטוויץ' בפעם הראשונה. אז בואו נראה איך זה ילך. טוב חברים, אז ראיתם שבעצם קניתי את הנייטוויץ'. אני לא באמת ירדתי הרבה נביאים, עכשיו אני בטוח שהנייטוויץ' תעזור לי. אז זה בעצם הדק שבניתי איתה, סליחה שאין לי פה הרבה אינטרנט. אז אם אתם רואים, שיפרתי את הרוג שלי ללבל 8 ויש לנו פה את הנייטוויץ' עם הניו. אני לא הולך לוותר על זה, ותראו בעצם שקניתי אותה. טוב, אז זה בעצם משחק הראשון שלי, זה הדק. אני כבר אשחק. טוב, אני באמת צריך לשחק, זה עולה 4-4. בואו נשחק פה באטל. יאללה, נשחק פה באטל. אוקיי, עם הנייטוויץ' פעם ראשונה. כמובן ששחקתי באתגר, וואו, נראית יפה. אני אשים פה הוג לבד. עכשיו בואו נראה מה הוא ישים לי, אני בטוח. אוקיי, אני לא אשים את הלייט. וואו, אינפרנו טאוור, לבל 5, מה זה? ההוג שלי פשוט קוטל את זה. בואו ניתן לו תמזה ואנחנו נחכה. אני חושב עכשיו נשים פה את הבום וניץ חק עליו כמו שהוא צחק עלינו. עכשיו אני הולך לשים פה, אוקיי, אני לא אצליח לשים פה את העילית, זה לא יצא פה טוב. אני אשים פה את הליידינג מהר, בום. אוקיי, אני מקווה שהנייט לא תבוא לי פה, אבל הבאצ יעשו די דמג'. חשבתי שהם יעשו מלא בלי הוולקרי. טוב, סליחה על ההודעות פה, אני לא מבין מה קורה פה. אני אשמור את העילית. אני עכשיו, מה שאני אעשה, הוא יודע שיש לי בעצם את ההוג, יש לי את הלייטינג גם, אז אני צריך לעשות סייקל מהיר. בואו נשים פה את הפרינסס. בואו נראה. אוקיי, זה לוג.
אז אני אתחיל פה, אני חושב שאני אתחיל, לא, יש לו טעם. וואו, אוקיי, עכשיו זו הזדמנות טובה פשוט להתחיל פה. יאללה, אני מקווה אוקיי, יש לי ניצחון טובר, זה פשוט בייס. וואו, אוקיי, עכשיו אנחנו מתחילים פה. הוא זזה פה את הדילוג שלו. ואנחנו פשוט מתחילים, אני היום לא אבז את הלייטינג. מה זה היום עכשיו? אני לא אבז את הלייטינג. אוקיי, בץ. אוקיי, עכשיו אני חושב שאני הולך לבז את הלייטינג פה. אוקיי, כן, לייטינג, בום, בום. אוקיי, מה? אני לא מבין מה קרה פה, מה הולך פה. אוקיי, עשיתי טעות, שמתי את הלייטינג. לא עשיתי טעות, כי עכשיו עושים לי בטח את הרוקט. עכשיו אין לו מה לעשות על פרינסס. הוא יזוז פה את הדילוג. הולכים פה. אוקיי. נשים פה את האינפרנו טאוור. כן, כי ידעתי שהוא הולך לעשות לנו את זה. יופי. הוא הולך לאן שרציתי שהוא ילך. אוקיי, עכשיו בעצם מה שנעשה. נעשה לו ככה. ולייטינג. שילבש פה בום, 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 בום. והאוג יעשה פה הרבה מאוד מכות. אנחנו הולכים בעצם די לפרק אותו. אני חושב שלקחנו את זה פה. כי יש לי גם את הלייטינג והמשחק בידינו כפי שנקרא. אני אשים פה את האליט שיראה שבאמת היה לי אליט ואת הנייטוויץ'. וואו, הנייטוויץ' הזאת היא באמת כל כך טובה. אני לא רציתי שהיא עד כדי כך טובה. אז היה די בחירה טובה לקנות אותה. והוסיף לזה, וואי, חשבתי לשים את האלקטרו. טוב, אז עד לפה היינו בומפליש. אל תשכחו לתת בסאב ובלייק. יאללה ביי.